שאלה 31, יש לנו שאלה לגבי חישוב דמי חגים לעובד כאשר העבודה ביוזמת המעסיק. נזכיר, כאשר העבודה ביוזמת המעסיק, העובד זכאי לקבל דמי חגים. במקרה שלנו, נתון לנו שהוא עובד 8 שעות ביום בתעריף של 40 שקלים. בנוסף לדמי החגים, עובד יקבל גם שכר עבור השעות שהוא עבד. אנחנו נחלק את זה בין שכר רגיל. הוא עבד, נתון לנו שהוא עבד 8 שעות. שים לב שיש מועדים, מבחנים אחרים שהנתון הזה גם יכול להשתנות. ותוספת של 50% שהיא ניתנת כמו עבודה בשבת. סך הכל הסכום שהוא יקבל, 800 שקלים בגין העבודה בחג. התשובה הנכונה היא תשובה א'.